בשנת 1985 נוסדה בניו יורק קבוצת גורילה גרלס. זו קבוצה של אומניות פמיניסטיות שנאבקות בסקסיזם ובגזענות בעולם האומנות באמצעות הופעות ציבוריות, פוסטרים, ספרים ושימוש בנתונים עובדתיים ובסטטיסטיקות. בזמן ההופעה הציבורית שלהן, חברות הקבוצה חובשות מסכות של גורילות כדי להישאר באנונימיות שמגינה עליהן מפני המחיר האישי שהן עשויות לשלם בעקבות הביקורת שהן מותחות על ממסד האומנות. הפוסטר המוכר ביותר של גורילה גרלס הוא פוסטר משנת 1989 שמבקר את מוזיאון המטרופוליטן בניו יורק. הפוסטר שואל בסרקזם, האם נשים צריכות להיות עירומות כדי להיכנס למוזיאון המטרופוליטן? ובאותיות קטנות יותר הוא מציין מידע סטטיסטי. פחות מ5% מהאומנים המציגים באגפי האומנות המודרנית הם נשים, אבל 85% מציורי העירום הם של גוף נשי. לצד הטקסט הזה מופיעה הדמות של האישה העירומה מהציור המפורסם של ז'אק אוגוסט דומיניק אנגרה, אודליסק הגדולה. ובמקום הראש המעודן שלה מופיע הראש של גורילה זוהמת. גורילה גרלס נאבקות כאן גם במצב של הנשים בעולם האומנות, וגם בדימוי הפסיבי והמחופצן של האישה בתרבות החזותית המערבית. אלה שני נושאים שהיו במוקדים של העשייה הפמיניסטית של שנות ה-70. כמו שראינו אצל גורילה גרלס, מבחינת שדה האומנות, ההצלחה של הפעילות הפמיניסטית בשנות ה-70 הייתה חלקית. מצד אחד, נשים עדיין רחוקות מייצוג שוויוני בעולם האומנות, והן נאלצות להיאבק בתחום הזה עד היום. מצד אחר, ככל שאנחנו מתקדמים עם השנים לעבר התקופה שלנו, אנחנו רואים שיותר ויותר נשים נהפכו לשחקניות חשובות בעולם האומנות. נשים ממלאות כיום תפקידי מפתח כמנהלות וכאוצרות של מוזיאונים, יותר ויותר יצירות של נשים נמצאות באוספי מוזיאונים, אומניות מקבלות תערוכות יחיד חשובות, והשמות שלהם מוזכרים בספרי האומנות החדשים או במהדורות מחודשות של ספרי אומנות קנוניים. מאז שנות ה-80 וה-90 גם יותר אומניות זוכות למעמד יוקרתי, בהן סינדי שרמן, קיקי סמית, טרייסי אמין ומונה חתום, ואומניות ותיקות יותר כמו לואיז בורז'ואה ומרינה אברמוביץ' מקבלות מעמד מיתולוגי של ממש. בנוסף, אנחנו רואים עיסוק חופשי של האומניות האלה בטכניקות ובנושאים שנחשבים נשיים ושמייצגים את החוויה של נשים בעולם. אחרי הפמיניזם הרדיקלי של הגל השני בשנות ה-70, צמח הגל השלישי של הפמיניזם, שהצמיח פמיניזמים חדשים, אולי מורכבים יותר. הפמיניזם הזה, שמכונה לעתים גם פמיניזם פוסט-מודרני, מתנגד לרעיון של אמת אחת, והוא מאופיין בהיעדר סדר יום אחד וכולל. בעידן הפוסט-מודרני, קשה לזהות מוקד כוח ברור שיש להילחם נגדו, והוא גם מפרק קטגוריות ומאפשר לכל אישה להחליט מהי נשיות עבורה. התפיסה הזו מכונה פמיניזם של צמתים או הצטלבויות. הפמיניזם של הצמתים מתנגד לרעיון שישנה התנסות משותפת לכל הנשים בעולם, וטוען שלגזע, ללאום, למעמד, לדת, לשפה ולנטייה מינית יש השפעה של החוויה של כל אישה ואישה ועל התפיסות הפמיניסטיות שלה. לכן אי אפשר ליצור תיאוריה פמיניסטית אחת שמתאימה לכל הנשים. כלומר, בעוד הגל השני של הפמיניזם היה מזוהה בעיקר עם המצב של נשים לבנות מהמעמד הבינוני באירופה ובארצות הברית, הפמיניזם של העשורים האחרונים פרץ החוצה למדינות מתפתחות, ובמערב הוא עוסק בזהות הגזעית, האתנית והמעמדית של נשים בתוך החברה הכללית, מתוך הבנה שנשים מזוהות לא רק עם המגדר שלהם, אלא גם עם התרבות, הדת והמעמד שמהן הן מגיעות. בשדה האומנות הפמיניסטי המערבי, הדבר הזה בא לידי ביטוי בשתי דרכים. הדרך הראשונה היא הכתיבה הביקורתית וגם היצירה והיוזמות של תערוכות של יוצרות שמייצגות תת-תרבויות בתוך התרבות השלטת. למשל, מונה חתום, פלסטינית ילידת לבנון שפועלת באנגליה, ושירין נשאת, ילידת איראן שפועלת בארצות הברית. הדרך השנייה היא ההתעניינות ביוצרות פמיניסטיות שפועלות במקומות שונים בעולם. דוגמה חשובה היא התערוכה פורצת הדרך פמיניזמים גלובליים שעצרו לינדה נוקלין ומורה רילי במוזיאון ברוקלין לאומנות בשנת 2007, שבה הוצגו יצירות של נשים מערביות לצד יצירות של נשים מאסיה, אפריקה, מזרח אירופה ודרום אמריקה. העבודות שהוצגו בתערוכה הזו משקפות מצד אחד את הגלובליות של המאבק הפמיניסטי ואת העובדה שיש לו בסיס אסתטי ואתי משותף שמתמקד בחוויות של נשים ובמצב שלהן, בסיס שהמקור שלו בשנות ה-70.
מצד אחר, הן משקפות את ההבנה שלפמיניזם יש צורות וביטויים שונים בהתאם לתרבויות השונות שבתוכן הוא מתפתח. במובן הזה, השיעור שלנו שעוסק בהצטלבות של פמיניזם ויהדות, גם הוא חלק מהמגמה הזו. לסיכום, ללא התסיסה והאסתטיקה החדשנית של הפמיניזם של שנות ה-70, ייתכן שנשים היו עדיין נמצאות כיום בשוליים של עולם האומנות, ואומניות כיום לא היו מרגישות נוח לשלב את הנושאים המגדריים ביצירה שלהן, ולא הייתה להן את התמיכה הביקורתית והתיאורטית לעסוק בהם.